אומר קהלת וטוב יום המוות מיום היוולדו. למה? כי ביום המוות יודעים מה היה צריך אדם לחיות כל החיים. הייתי בדרשה בבית העלמין ירקון. שם ברוך השם כבר בונים כבר בתי קברות עם פנטאוז. זה עם קומות, יש לך קומה רביעית, חמישית, פנטאוז על הכביש, עם מרפסת, שתבח שמולד. ושם נפטר אדם בגיל 49, קראו לו פלוני אלמוני. והבן דוד שלו זכה ללמוד בבית כנסת בראשית בפתח תקווה, אצל הרב ברוך שם, ברוך אברהם. אמר לי הרב, אתה יכול לבוא, נפטר לי בן דוד מאוד עשיר. גר במגדלי יו, מגדלי יס, מגדלי אין, מגדלי תן, מגדלי הלך השן, נגמר. באתי, אמרתי, תגיד לי, אתה יודע, בתורה אסור להספיד דבר שקר. המספיד ישלם ויענש, והמוספד ישלם. למה? אומר הארי הקדוש, אם אני מספיד אדם אחרי שהוא נפטר ומשקר עליו, אם יכל הנפטר לרדת למטה, לחנוק אותי, היה עושה את זה. אל תשקר. אסור, גם על המצבה, היה מלווה בריבית, כתוב לו, צדיק כתמר יפרח. איזה צדיק. 600 איש בקריית שמונה לא אכלו בגללו, לא שתו מים, ילדים עניים נהיו. אישה שהשם ירחם הייתה יחצנית באיזה מועדון, כתוב עליה, אשת חיל מי ימצא. מסכנה, מה? צריך להיות כתוב דברים שהם אמיתיים, השתבח שם מולד. אמרתי לו, תן לי עליו דברים, אז סיפר לי, אמר לי הרב, את האמת אני אגיד לך עליו, הוא אב נשים, היה לו מלא כסף, יחטות, שחטות. השתבח שמו, הבחור עושה קרוזים, יש לו אוניות, בטבריה יש לו ספינות, הבחור חי את החיים האלה רבן. ואני אמרתי לעצמי, אם אני הייתי עולה עכשיו לדרוש להספיד אותו, כאילו, והייתי אומר את האמת עליו, מה שהוא היה חי, היו מרביצים לי. תאר לך שעכשיו אני אומר, בואי נא, נגיד פלוני, קוראים לו יוסי, הייתי אומר, יוסי שלכם, הבן שלכם, האח שלכם, יוסי הזה היה חולה, רודף נשים, היו מתות עליו, מה יעשו בלעדיו? או, יוסי, היו מרביצים לי. אם הייתי אומר, וואלה, יוסי הזה היה קונה בניינים, יש לו חנויות, לא חסר לו כלום, כמה הוא היה מטייל, בואי נא, הדרכון שלו, דרכון שישי, מפוצץ בחותמות של איזה יוסי, יוסי, איך הלכת, יוסי, אה? חס שלום, אם היית מבסוט לשמוע דבר כזה על קרוב שלך, לא היית מבסוט. ואם הייתי ממשיך וממשיך על יוסי, השתבח שמו לעד, איזה טיפולי פנים וטיפולי, עשה הכל קרמי, השתבח שמו לעד, היה לו פה קעקוע וזה, זה יא. היו מרביצים לי, היו מורידים אותי מההספד. ואתה יודע שאני שאלתי את הבן דוד שלו, הבחור הזה, יקיר, אמרתי לו, יקיר, תגידי את האמת, עזוב את כל מה שהוא עשה, מה אתה רוצה שאני אזכיר? הוא אמר לי, רבנו, כן, את זה אל תזכיר, רק סיפרתי לך מי הוא היה. מה אתה רוצה שאני אזכיר? הוא הכניס ספר תורה בפתח תקווה. הוא היה עוזר לשתי משפחות. ושהוא היה רואה רבנים, הוא היה מכבד אותם. זה היה יוסי. אמרתי, את זה להזכיר? הוא אמר לי, כן. אמרתי, כמה חי הוא היה? כמה זמן ככה הוא היה חי? לא אומר בנגיעות, פה קצת. רוב החיים מה שסיפרתי לך זה מה שהוא עשה, אבל את זה תזכיר. ואני אמר, תראה מה זה קהלת זין א', טוב יום המוות מיום היוולדו. מה אתה רוצה שאני אזכיר לך במיטה? תורה, מצוות, מעשים טובים. כי כל היתר לא לוקחים, כל היתר מביישים. אז למה לא אמרת לו את הבושה הזאת בחיים? למה נתת לו לחיות ככה? למה לא התביישת בו ככה שהוא היה חי? הרי אתה מתבייש בו במה שהוא עשה שהוא נפטר. לכן אומרים רבותינו, טוב יום המוות מיום היוולדו. תזכור מה טוב ביום המוות, מה יזכירו ביום המוות, ככה תחיה. שלא תחיה הפוך. זה לומד ילד בן 12 בתלמוד תורה, שבזמן כזה אחר, בממלכתי, אחר, לומדים בגיל 12 חינוך מיני, שאמצעי מניעה. אחר כך שואלים, למה יש 72 אלף הפלות בישראל? 19 אלף מסופסדות על ידי מדינת ישראל, וכל היתר פיראטיות. אתה יודע מה זה 72 אלף הפלות בישראל? זה 72 ילדים שגמרו אותם עם גרדה, עם מגרד או עם שואב, פי 30 בעוצמה מדייסון, שואבים בתוך צוואר, מורידים את כל הילד. כמה התאבדויות, כמה נפש חולי, איבדנו את היהדות שלנו. זה לומד ילד בן 12 בתלמוד תורה, קהלת ז' א'.